בוא נדבר על שופרסל. גם כאן יש איזושהי תחושה שהם מנסים להסיט את השיח הציבורי ממה שקורה אצלם. נכון, יש איזושהי נקודה ככה מאוד מעניינת שחשוב להסתכל ולהתייחס אליה. אנחנו יודעים שביולי שופרסל בעצם הודיע שהיא הודיעה לכל הספקים וליבואניות שהיא רוצה להעלות את העמלה שלה על את העמלה בעצם על המרכז הלוגיסטי, ומי שלא הסכים ככה על העלאה הזו, העלאה של 1.5%, זה בעצם היבואניות הגדולות. היבואניות הגדולות, שזה דיפלומט, שסטוביץ', קימברלי קלארק, זה בעצם, הם אמרו, אנחנו לא מוכנים לקבל את ההעלאה הזו. מצד שני, שופרסל גם אמרו, מי שלא יקבל את ההעלאה, אנחנו לא נשים אותו, לא נשים את המוצרים שלו על המדפים, ויכן הורידה ספקים קטנים מהמדפים, אבל בגלל שמדובר ביבואניות גדולות, היה שם לכאורה, לפחות ממה שאנחנו ככה שמענו, היה איזושהי התנהלות ומסע ומתן, מה יהיה עם ההעלאה הזאת. הם נתנו עוד דדליין וכאלה, אבל מסתמן שהיווניות היו מאוד מאוד עתניות ככה לגבי העמדה שלהם, שהן לא מקבלות את ההעלאה. מה שפתאום גם אנחנו יודעים ששופרסל היא הראשונה שיצאה בעצם נגד ההעלאה של דיפלומט. וזה קצת מתחבר לנו ככה עם התאריכים, לפחות ככה זה מרגיש ומסתמן. נקודה מאוד מעניינת. אבל עלינו לשכוח שהיא גם העלתה את המחירים של מותג הבית שלה, נכון? נכון, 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 בהחלט. חברת שופרסל גם העלתה גם את המחירים של המותג הבית שלה, בהחלט, של המוצרים שלה, וגם יש את העמלה הזאת שהיא נתנה לספקים, ככה שיש תחושה שמנסים להעביר את העיניים של הציבור הלאה. לטשטש אותנו קצת, מה שנקרא. בדיוק. אז אני ניסיתי לפנות לחברת שופרסל, פניתי אליהם, ניסיתי להגיד להם מה אנחנו רואים ואיך זה מסתמן ונראים הדברים. מעניין לשמוע מה בדיוק, אנחנו נראה ככה את התגובה. מה ששופרסל אמרו, זה העלאת מחירים לצרכן אינה באה בחשבון בעת הזו. נעשה כל שביכולתנו על מנת להילחם ביוקר המחיה בישראל ולאפשר ללקוחותינו מחירים עוגנים ואת הצעת הערך הטובה ביותר. זו התגובה שלהם, אבל כמו שאת שמה לב, הם לא בדיוק מתייחסים לשאלה שלנו. מה קורה והאם יש, האם זה נגזר את כל המאבק הזה שלהם מול היבואנית דיפלומט והיבואניות הגדולות? אז כשניסיתי ככה יותר לבקש תשובה ממוקדת, הם הסתייגו מהדברים, אמרו מה הקשר, אמרו שאני עושה סלט. אני אומרת, תמשיכי לעשות סלט, תמשיכי לעשות לנו סלט מדי ערב, אנחנו שמחים על הסלט הזה, זה סלט משובח מאוד. תודה רבה, מורן. תודה, ערב טוב.